שלום לכולם, ערב שבת שלום, פרשת בשלח, ואני מתחיל לקרוא בשישי, בעזרת השם, אחרי שנאמר משהו, נמשיך לשביעי. וידבר אדוני אל משה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל. שמעתי את תלונות בני ישראל, דבר עליהם לאמור. הנה ארבעים תאכלו בשר ובבוקר תשבעו לחם. דעתם כי אני אדוני אלוהיכם, אי וערב אתה על הסלב, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה, ואתה על שכבת הטל מיני על פני המדבר, דק מחוספס, דק כפור על הארץ. ויראו בני ישראל, ויאמרו איש אל אחיו מן הוא, כי לא ידעו מן הוא, מה הוא. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם, אשר נתן אדוני לכם לאוכלה. זה הדבר אשר ציווה אדוני לקטעו ממנו, איש לפי אוכלו. אומר לגולגול, מספר נפשותיכם, איש לאשר באוהלו תיקחו, ויעשוכם בני ישראל, וילקטו המרבה והמעיד. ועמוד ועומר ולא עדיף המרבה והממית לא יחסיר איש לפי אוכלו לקט ואומר משה עליהם איש על יותר ממנו עד בוקר לא שמעו אל משה ויותירו אנשים ממנו עד בוקר וירום תולעים ויבאש ויסוב עליהם משה וילקטו אותו בבוקר איש כפי אוכלו וחם השמש ונמס ביום השישי לקטו לחם משני האומר לאחד ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה ויאמר עליהם הוא אשר דיבר אדוני שבתון שבת קודש אדוני מחר את אשר תופו איפה ואת אשר תבשלו בשל ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר והניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה ולא הבאיש ורימה לא הייתה בו ואומר משה יכלו היום כי שבת היום לאדוני היום לא תמצאו בשדה ששת ימים תלקטו וביום השביעי שבת לא יהיה בו ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, ולא מצאו, ואמר אדוני אל משה עד אנה, מענתם לשמור מצוותי ותורותי, ראו כי אדוני נתן לכם השבת על כן, הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, הוא איש תחתיו ליצא איש ממקומו ביום השביעי, וישבטו העם ביום השביעי, ויקראו לישראל את שמו אומן, והוא זרע גד לבן, וטעמו כצף יחיד פדבש, ואומר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני, מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם, אשר אכלתי אתכם במדבר, והוציאי אתכם מארץ מצרים, ויאמר משה לארון, כך צנצנת אחת, ותן שמה מלוא העומר מן, נח אותו לפני אדוני למשמרת ידרותיכם, כאשר ציווה אדוני ונחהו אהרון, לפני העדות למשמרת בני ישראל, אכלו את המן 40 שנה, עד בואם אל ארץ נושבת את המן אכלו, עד בואם, אל קצה ארץ כנען, והעומר, עשירית האיפה, טוב, אז יש לנו פרשה גדולה, פרשה של סיפור המן. כן. קודם כל אולי נציין דברים ששייכים ליסוד, ליוסף. הדבר אולי הכי בולט, שמדובר כאן על היום השישי, שלוקטים לחם משנה. יום השישי זה היום של יוסף, היסוד,
ושם היסוד מרכז את כל השבוע, את כל השפע, על מנת להשפיע על המלכות לשבת, שבת לא יהיה בו, אבל יוסף הוא זה ש... כן, יוסף זה גם בגימטריה לחם לחם, לחם משנה. יוסף בעצמו היה משנה למלך. כן, אז יום שישי בעצם הוא היום של המן. אפשר לומר, בו ירד לחם יומיים. לכאורה הוא זה שנתברך, אבל כמו שאמרנו אתמול, עיקר הברכה של המן יוצאת מן השבת. משם בשבת דבר בייר נגזר, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים. לכן גם כל יום שבת, המן פוסק כדי לחדש את המאמר, לחדש את הברכה. אבל בפועל, ביום שישי, אין לוקחים לחם משנה. כנראה שבכל יום צריך, נגיד, חציו לאכילה, כמו שחזל אומרים, חציו להשם, חציו לכם, אז חציו, אפשר לומר, כמובן זה משתנה, כמו ביום טוב, יש כאלה שהחצי של האכילה שלהם יותר גדול, והחצי של העבודה יותר גדול, זה משתנה כמובן בין תלמידי חכמים לעמי הארץ, בכל ימות השבוע, וביום טוב זה מתהפך, שתלמידי חכמים צריכים כולו להשם, זאת אומרת, עמי הארץ צריכים כולו להשם, ותלמידי חכמים צריך שיתרכזו יותר בחצי של זה, כך הוא של להשם, כמו שמוסבר במקום אחר. בכל אופן לענייננו, הוא שבכל יום אפשר לחלק אותו, חציו לליקוט, לאכילה, הכנה, חציו לאכילה. וזה ערך מאוד חשוב, שהוא באמת ערך שבתי. כן, מה שלא צריך לחשוב מהיום למחר. מאוד מאוד חשוב, וזה כל העניין של המן, שמן הוא אותיות אמונה, שהמן, וזה הניסיון של המן, שאתה לא דואג דאגת מחר, ואל תצא, תניח ליד בוקר, וכולי, אלא תסמוך שמחר יהיה בסדר, על דרך הלל, שהיה אומר ברוך השם יום יום, ניגוד לשמי שהיה אוכל כל ימיו לכבוד שבת. זאת אומרת, הוא אומר, אסור להכין, אני לא יכול לא להכין. אבל לפחות שההכנה תהיה לשבת, אז ביום ראשון הוא מכין לשבת, אחר כך מחליף אותה ביום שני, ביום שלישי, וכולי כידוע. אבל הילה זקן, מידה אחרת הייתה בו, שהוא באמת נהג כל יום, כל יום הוא נהג את הרעיון של שבת. מה הרעיון השבתי שבמן, עוד לפני שהגיעה השבת? שאתה מכין מהיום להיום. וזה בא לידי ביטוי, באדם שהולך במדבר ולא יודע מתי שבת, למעשה הוא לא יכול לעשות שום דבר שונה בכל הימים, כי הוא לא יודע מתי שבת, ואסור, מה הדבר היחיד שנשאר לו? איזה שבתיות נשארת לו? הוא עושה קידוש והבדלה, אחרי שמונה שישה הוא מקדש יום אחד, או מונה יום אחד הוא מקדש שישה, כמו שכתוב בגמרא, אבל על מה הוא עושה את הקידוש והבדלה? הרי הוא צריך לבשל כל יום להיום, כי הוא לא יכול להכין למחר, אז אם כן, כל מה שהוא עושה, את הקידוש וההבדלה, על עצם הרעיון הוא שהוא עושה רק מהיום להיום. זאת אומרת שהרעיון שעושים מהיום להיום, וברוך השם יום יום, זה בעצמו רעיון שבתי שאפילו קדם לשבת. החידוש הוא שישי ושבת זה כמו יום אחד, וחציו, יום שישי כביכול עובדים כפול, לוקחים כפול, ולכן אין זמן כביכול לאכול, ולכן בשבת אוכלים את הלחם משנה, דהיינו גם את הלחם של שישי וגם את הלחם של שבת. וכאן בא הרעיון של לחם משנה. אבל ברור שהמאמץ של יוסף הצדיק, של היסוד, שהוא המרוכז, הוא מתייחס תמיד ליסוד, וזה בעיקר מה שיש לנו כאן. אמרנו כבר אתמול שהשבת הוא הנושא המרכזי בכל התקופה שבין יציאת מצרים בניסן למתן תורה, בשבועות, שבימינו זה בין, אפשר לומר, נגיד סיום הגלות במידה מסוימת, שיש מדינה ליהודים, זה עניין של ניסן, והמהפכה הרוחנית שעדיין לא באה, ותבוא תבוא בימינו בסיוון, אז באמצע יש את העניין של בריאות, של דרך ארץ, זה קשור גם לדרך ארץ ישראל, וכל החגים הציוניים נפלו לא במקרה, בחודש אייר, שזה החודש של הרפואה, אני השם רופאיך, ובאוכל זה המן, המן זה מאכל בריאים, מאכל בריאות,
כן, לחם אבירים, כמו שחזל אומרים, אבל בזמן זה שבת. ולא פלא שהיו כאן מאבקי שבת, ועדיין ישנם, מאבקי שבת, כי הרי בשבת ניתנה תורה. והגויים לא שמעו שום דבר, כי הם לא היו שבתיים. אנחנו שמענו את המתכונות מסיני, בגלל שהיינו שבתיים. קומת השבת נבנתה אצלנו בשבע שבתות. כתוב שבע שבתות, זה לא רק שבע שבועות, כי בתנ"ך לא קוראים לשבועות שבתות. שבתות זה שבתות, הכוונה שבוע שיש בו שבת. אבל העיקר שבת. כבר ראינו כמה וכמה דברים שקרו בשבת, גם מרה, גם אני השם רופאך, אז נאמר כנראה בראש חודש יער שחל בשבת, גם הנני ממתיר לכם מלכת מהשמיים את התווה בו, היה בשבת, גם השבת שהתורה מעריכה בקטע שלנו, שיצאו מן העם ללכות. בקיצור, כל העניין הזה שהתגלה שבשבת לא יורד, הדיבורים על שבת, זה הכל היה בכף ג' מכף ב' יער, וכפי שיש להבין, אז כנראה שגם מלחמת עמלק הייתה בשבת, כי הרי בו ביום יצאו מרפידים, בו ביום באו ביום ראשון, כמו שחזל אומרים, ביום ראשון באו למדבר סיני, ובו ביום יצאו מרפידים, כלומר חיסלו את עמלק. ככה שהכל היה בשבת, כל דבר קרה, וגם מה שחסר באמצע איזה שבת אחת, השלמנו את זה דרך כלשהי, אבל בכל אופן העיקר הוא השבת, והרפואה היא גם תיקון המידות, ידוע תלמידי רבי עקיבא, זה גם חלק מהבריאות וההכנה למתן תורה על דרך ארץ קדמה לתורה, גם דרך ארץ ישראל, גם המידות, העומר עשירית היפה הוא רש"י אומר שהם מידה, אל תחשוב שהעומר זה קבוצת שיבולים, העומר זה מידה מסוימת, מידה בגימטריה מידת, כמו חולה, חולי המידות, זה עיקר החולה, ותיקון המידות זה בתקופה הזאת, בין פסח לשבועות, על ידי השבת, על ידי העומר, כן, וזה מה שבאמת מכין אותנו, ויכול נותן איזה הפוגה, בין עצם התחילת הגאולה ובין המהפכה הרוחנית, כדי שהמהפכה הרוחנית תהיה לו, על ידי מתן תורה, התורה לא תינתן לבעלי מומין, אלא יבוא זיבם של בני, ראייר נקרא חודש זיב, על ידי המן, על ידי השבת, תיקון המידות, רפואה, ואז בעזרת השם, במהרה בימינו, אנחנו נראה שוב את המהפכה הרוחנית שתבוא ביתו בזמנו.